שלום, הסרטון הבא הוא על תורים מספריים, הוא יעסוק במבחן האינטגרל, תרגיל. תרגיל הוא קבע אם התור הבא מתכנס או מתבדר, האינטגרל הוא n שווה 1 עד אינסוף של 1 חלקי שורש n כפול e בחזקת שורש n. עכשיו, מתי אני רוצה לעשות את מבחן האינטגרל? טוב, קודם כל אם המבחני ההשוואה וכל השורשים, ענה וכל זה לא כך מסתדר לי. שכאן יכול להיות שזה כן הולך, אבל... ניחה, אני בכל זאת רוצה לראות את הדוגמה הזאת. וכמובן, אם אני רוצה ללכת למבחן האינטגרל, שעוד מעט אני צריך להראות שאני עומד בכמה תנאים, אני בכלל רוצה לדעת שאני יודע לעשות את האינטגרל פה. ואני טוען שאני יודע לעשות את האינטגרל פה, כי הוא מהצורה של e בחזקת f כפול f טאג. פחות או יותר עד כדי הכפלה במספר. ואז אם אני אעמוד בתנאים של מבחן האינטגרל, זה יגיד לי שהאינטגרל מתכנס או מתבדר, הטור מתכנס או מתבדר לפי האינטגרל. אם האינטגרל מתכנס, הטור מתכנס, אם האינטגרל מתבדר, הטור מתכנס, הטור מתבדר, ואת האינטגרל בשלב הזה, אם אני יודע, נגיד שזה פונקציה ונגזרתה לדוגמה, או כל דרך אחרת לעשות את האינטגרל, את האינטגרל אני כבר יודע ממש לחשב בידיים, אז אני אהיה לי תשובה. טוב, אז בוא נתחיל מה התנאים שאני צריך לעמוד. קודם כל אני צריך לקחת את האיבר הכללי, ולהעביר אותו להיות פונקציה ממשית. אז איפה שיש MTV אני מעביר להיות X ממשי, וזה מתחיל החל מ-x שווה 1. עכשיו, אני צריך לעמוד בשלושה תנאים. תנאי ראשון, אני צריך לעמוד שהפונקציה שלי חיובית בתחום שלי. וכאן הוא ברור שהוא חיובי, כי שורש x ו-e בשורש x, ש-x לא דומה 1 ברור שזה חיובי, 1 חלקי חיובי זה חיובי. עכשיו, עוד דבר שאני צריך לעמוד זה שהפונקציה שלי תהיה רציפה, וכאן זה קורה כי בתחום שלנו, יש לי פה מצב של מנה, מכפלה והרכבה שלי על שורש x, שזה מנה, מכפלה והרכבה, זה פעולות אלמנטריות על פונקציות אלמנטריות, שזה 1, שורש x ו-e בחזקת x, אז כשאני עושה את כל הדברים האלה, פעולות אלמנטריות על פונקציות אלמנטריות, אני מקבל פונקציה רציפה. כל זה בתחום הגדרה שלה, ו... שx גדול שווה מ-1, אני בתחום הגדרה של הפונקציות האלה. אז הפונקציה היא רציפה, שוב, כפעולות אלמנטריות על פונקציות אלמנטריות. והדבר האחרון שאני צריך לעמוד בו זה שהפונקציה שלי תהיה יורדת. עכשיו יכול להיות שאני יכול לעשות את זה יותר בקלות, אבל במקרה פה אני אסתכל על הנגזרת, נראה לי שזה יותר פשוט. אז מה הנגזרת שלי? זה נגזרת מנה, שאני גוזר את המונה זה 0, כל המכנה זה עדיין 0, מינוס שאני גוזר את המכנה, זה נגזרת מכפלה, זה מינוס הנגזרת המכפלה הזאת, כן? שאני גוזר את שורש x זה 1 חלקי 2 שורש x כפול e שורש x, ושאני גוזר את e שורש x זה e שורש x כפול הנגזרת הפנימית, שזה 1 חלקי 2 שורש x, כפול השורש x שפה, ואני צריך לחלק את כל זה במכנה בריבוע, שזה x כפול e בחזקת 2 שורש x. עכשיו שימו לב, את השתיים שורש x אני יכול להוריד במכנה משותף פשוט למכנה, ושימו לב ש-x גדול שווה מ-1, המכנה שלי ברור שהוא חיובי, כי ה-x, ל-x גדול שווה מ-1 זה חיובי, בחזקת 1.5 זה חיובי, e זה תמיד משהו חיובי, אז המכנה שלי חיובי, ולמעלה יש לי דברים שליליים, מינוס של e בשורש x תמיד חיובי, אז מינוס שלו זה שלילי, ו-e אמרנו זה חיובי, ושורש x גדול מ-1 זה חיובי, אז המינוס שזה עוד פעם זה שלילי, אז יש לי שלילי ושלילי, אז במונה שלי הוא שלילי תמיד, ל-x גדול שווה מ-1, המכנה הוא תמיד חיובי, ולכן התוצאה היא קטנה מ-0 ל-x גדול שווה מ-1, ואם הנגזרת שלי קטנה מ-0, הפונקציה שלי היא פונקציה יורדת. אז עמדנו בתנאים שאומרים לי שהאינטגרל והטור מתכנסים ומתבדרים ביחד. טוב, עכשיו, זה האינטגרל שלי, ו... אם אני ככה מעלה את ה-e בשורש x למעלה, זה e במינוס שורש x. עכשיו תשימו לב, הכפלתי פה במכנה במינוס 2, והכפלתי במינוס 2 למעלה, מה שלא שינה לי את התרגיל, אבל עכשיו יש לי מצב כזה, אם אני קורא למינוס שורש x f, אז מינוס 1 חלקי 2 שורש x זה f טאג. אז יש לי כאן צורה של e בחזקת f כפול f טאג בפנים, שזה אנחנו יודעים e בחזקת f, אז יצא לי מינוס 2 e במינוס שורש x בין אינסוף ל-1, ושאנחנו נציב אינסוף זה 0, e במינוס אינסוף זה 0, כן? אתם יכולים לקרוא לזה t ולהשיף את t לאינסוף, זה יצא 0, כמו שעושים באינטגרל מוכלל, ושמציבים 1 זה e במינוס 1, בגלל שזה מינוס החלק התחתון, המינוס מינוס 2 נהיה 2.
אז זה 2e במינוס 1, זו התוצאה של האינטגרל, מה שאומר שהוא מתכנס, מה שאומר לי שממבחן האינטגרל גם הטור מתכנס. זהו, כאן אנחנו סיימנו, הרבה בהצלחה.